يعني ما بديك بطاقتين. Staff, my new name. Hey. You want to know the name? Ani mala yad maze bayasti. Ruti. Hey, Kleela. היי ריאלה, היי מותקה, היי יוני, היי שירלי, היי חיה. חברים, אנחנו נחכה עוד דקה, שתיים, ונתחיל.
יאיר, תן לאנשים עוד כמה דקות להתחבר, יש אנשים שזה יותר מסובך להם. בסדר גמור. יאיר, אני מציע להתחיל, אני לא רואה אנשים נוספים מצטרפים. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. כמו שראינו על סדר היום, יש את העברת הנושא של תוכנית העבודה של הקיבוץ ל-2021 להצבעה בקלפי, גדר תכף כמה מילים. והנושא השני זה בחירת צוות איתור קבוע, אז מאיה תפרט בנושא, והמועמדות גם יציגו את עצמן. צוות משאבי אנוש קבוע. נכון, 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 מאיר קיש ומאיר בצדק, צוות משאבי אנוש. אז לגבי הנושא של תוכנית 2021, אז כזכור הצגנו את זה בשתי שיחות קיבוץ, קיימנו לזה מספר דיונים גם בהנהלת ההחזקות וגם במזכירות כמובן. הזמנו בשבוע שעבר חברים להתייחסויות. אנחנו מביאים את התקציב לשיחה, יש נקודה אחת שהתקבלה, התייחסות של כוחי. ישנם חברים פנסיונרים שמקבלים את פנסיית המינימום, פנסיית הרשם. ועוד 50 שקלים, אלה החלטות בנחשון, אז אנחנו השנה נוסיף עוד 50 שקלים מעבר ל-50 הנוספים, לאותם פנסיונרים שמקבלים את הפנסיה המינימלית, מדובר בתוספת של 40,000 שקל, אנחנו ניקח אותם מתקציבי הקיבוץ, אנחנו בחודשים הקרובים נמצא את המקור, זה סכום לא גדול, אבל אנחנו חושבים שזה בהחלט ייעוד ראוי, ומתמוך באותם חברים ותיקים שלא יכולים להגדיל את מקור הפרנסה שלהם, מקבלים את הפנסיה המינימלית. אז אנחנו נציין את זה בפרוטוקול, וזה יתווסף לתוכנית העבודה. מעבר לזה, אין איזה שינויים, אנחנו פירטנו, כמובן מוזמנים לשאול ולהתעניין. אני אפרט בסוף, יש מספר סעיפים שמגיעים לקלפי, אז אני אפרט בסוף הפגישה הזאת ביחס לסעיפים, כי כל סעיף כמובן הצבעה היא קצת שונה, חלק זה על מועמדים, חלק זה בעד ונגד, אז אנחנו ביחד עם אופר נאור שסייע לי וקיש בצוות הקלפי, אנחנו נציג את כיצד יראו פתקי ההצבעה, ויהיה ברור מאוד כיצד מצביעים על כל נושא. אז זה בגדול. יאיר, אנחנו נראה רגע, כי כן היו דברים שאני העליתי בנושא התקציב, ואני אשמח לראות השינויים לפני שנים שמצביעים על זה, גם בנושא עבודת נוער וגם בנושא תקציב הרווחה. בסדר, תן לאסף להתייחס, בסדר. לא, רק לראות את התקציב, רק לראות את זה מעודכן בתוך התקציב.
אז אין לי, ערב טוב, אין לי את זה כאן להראות את זה מעודכן, אבל בקלפי אנחנו נתקן את זה, אז אני, טוב שהעלית את זה, אנחנו דיברנו, יפעת העלתה באמת בשיחה, שתי נקודות, אחד בתחום הרווחה בהקשר של תרופות, אז דיברנו על זה גם במזכירות ביום רביעי, שהסכום ירד, ובסעיף הזה אם זאת נשאר איזשהו סכום, שלא רק לתרופות הכרוניות, יש לנושא של השפעות נוספות. בהקשר של עבודת הנוער, המספרים קיימים... רגע, אסף, גם העובדת סוציאלית. נכון, זה גם העובדת הסוציאלית. כל המספרים האלה נמצאו, ובטבלה שתצורף לקלפי זה כבר יתוקן, ובהקשר של עבודת... אני גם למען הסדר הטוב... סליחה? אני למען הסדר הטוב, אבקש מאסף את הפירוט ונטמיע אותו בפרוטוקול, וזה יהיה חלק אינטגרלי מהתוכנית, בפרוטוקול של היום, ואז זה יהיה חלק אינטגרלי מהתוכנית, זה לא יתפספס גם ברמה הפורמלית. כן, אז רק אני עוד אגיד באמת שיפעת גם העלתה את נושא של עבודת הנוער, וכמו שמופיע בחלק המילולי שהצגתי אותו בהרחבה, שבוע שעבר אנחנו ממשיכים... בפרויקט החשוב הזה של עבודת נוער בשלושה, עבודת נערים בשלושה, נערים ונערות, בשלושה ענפים עיקריים, שזה בחינוך, בתרבות ובנוי, באותם היקפים כמו שהיה בשנה שעברה. היו עוד שני דברים, אחד זה היה ועדת צעירים, שבעצם ההוצאות היו כמעט כפולות מאשר התקצוב, וזה נשאר, התקצוב נשאר אותו דבר, שאלתי לגבי זה, והיה דבר נוסף של החזקת מבני ציבור, שגם היה גבוה יותר, ושני דברים שאמרת שיבדקו ויבואו לידי ביטוי בתקציב, או שלא, אם אין צורך. בהקשר של עבודת נוער, זאת ההחלטה שלנו, בסך הכל... לא עבודת נוער. לא, סליחה, בוועדת צעירים. זה לא מדובר פה במספרים גדולים, וזה לגבי המבנה ציבור, זה דווקא כן התייחסתי בשיחה, היה שם במהלך השנה האחרונה הוצאה יחסית גדולה בגין איזושהי השקעה, והתקציב שאנחנו מתעדים לשנה הבאה הוא תואם את התקציבים כמו כל שנה, בהנחה שלא יהיה צורך כדי שאין השקעות מיוחדות. אסף? כן. אסף? לגבי מה שיפעת שאלה על הנושא של של הבעיה הצעירים, אם אני זוכר נכון מה שאנחנו בנושא הזה במזכירות שדנו על התקציב, הסיבה של התמחור השונה הזה, הוא היה, אם אני זוכר נכון לפחות, בסכום של הפועל יוצא של כמות המתגייסים והמשתחררים, שהשנה הייתה, שהסתיים ב-2020, הייתה יותר גבוהה ממה שהם סך הכל משתחררים ומתגייסים שהולכים להיות ב-2021, ומכיוון שרוב התקציב שם זה מתנות שלהם, אני חושב שזו הייתה הסיבה להבדל הזה. אוקיי, תודה. קשה לי להאמין, כי יש לנו 14 מתגייסים השנה, ועוד כל השנת שירות שלנו, שהם 8 חבר'ה שכרגע בשנת שירות הולכים להתגייס, ועוד 4, ועוד 6 בשנה הבאה, זה כמות שאני לא יודעת אם הקיבוץ... אני לא ספרתי, אני רק כמו שזכור לי שזה היה אחד הטיעונים, אני אמור לדף עכשיו, אבל הייתה התייחסות כזאת למספרים. אז בסדר, אני אבקש מאסף יוציא איזה עדכון לפני הקלפי, ולמען הסדר הטוב גם נטמיע את זה בפרוטוקול, וככה זה גם ברמה הפורמלית ייסגר, אז תודה למי שהשתתף בדיונים, בסוף השיחה הזאת, וגם כמובן לקראת הקלפי אנחנו נציג את הפתקים השונים של ההצבעה. ומכאן לסעיף השני, מאיה בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. שומעים? אנחנו בעצם הסעיף השני דן... מאיה, רגע, רק שנייה מאיה. מי שעם מיקרופון... בנועל המנון. שנייה מאיה, מי שעם מיקרופון פתוח, בבקשה תסגרו, כי זה מכניס רעשים. אוקיי.
אני תכף אעשה, תכף אני אעשה שיתוף מסך, אז שאנחנו מדברים על תהליך של מינוי נציגי ציבור לצוות משאבי אנוש, שזה בעצם צוות שמטרתו בתהליך איתור מיון והמלצה מועמדים בעצם להיות נציגים מטעם הציבור. זה צוות שהעובד עובדת, גם נציג מזכירות או נציגת מזכירות כמובן, ושני נציגי ציבור, כמובן אותי בתמונה. אנחנו הוצאנו קול קורא בשמיני לדצמבר, בעצם שמאפשר עד 4 מועמדים ומועמדות להיבחר מטעם הציבור, במחשבה שאנחנו מעדיפים שיהיו לנו יותר מועמדים, כדי שבכל פעם נוכל מתוכם, מתוך הצוות הזה, כל פעם לבחור שני מועמדים, שני נציגים שילוו את התהליך, גם מבחינת זמינות, זה פעילות שדורשת זמינות מלאה בתהליך, אז העדפנו שיהיה לנו יותר מועמדים, ואם... ככה כמה מילים על, על מי שחיפשנו, מה התפקיד דורש, אז גם השתתפות פעילה בתהליכי האיתור, כמו שציינתי, גם ללמוד ולהכיר את, את התפקידים השונים, תפקידים מאוד מגוונים שכל פעם נדרש למשהו אחר, כמובן גמישות מתוך הבנה תהוריים, ערב, כמובן בתיאום, יש יתרון למי שיש לו ניסיון בניהול או בגיוס, כמובן מבחינת כישורים מחפשים אנשים שיש להם יכולת הקשבה, אסרטיביות, ככה יחסי אנוש, וכמובן עם דעה משלהם שזה לא פחות חשוב. הגישו 4 מועמדות לתפקיד, שתכף ככה מי שתרצה מהן יש תהיה לה במה שהיא תוכל לשתף אותנו בקצת כמה מילים עליה. אפי אריאל אילב, מאיה רוקח מנשה, יפעת ויצמן שפץ ואריאל עניב. אני רק אגיד שגם כל אחת מהן כתבה ככה כמה מילים בנימה אישית, אז בסיום אנחנו נשלח גם את לטובת מי שלא נוכח, נשלח גם את המילים הכתובות, ואני אשמח ככה לתת להם את הבמה. ראיתי שאפי את איתנו? אפי נמצאת? שנעבור למאיה, כי ראיתי את מאיה. מאיה, את איתנו, נכון? אריאלה ויפה. נכון. מאיה, אנחנו נשמח... נשמח לשמוע ממך כמה מילים. אוקיי. אז נעים מאוד, מי שלא מכיר אותי, אני מאיה. מאיה רוקח מנשה, בת קיבוץ נחשון. נולדתי פה, אני הבת של קלילה ושל עדי. אני אשתו של אבנר, יש לנו 3 ילדים במרכזים ובחינוך. מה אני יכולה לספר על עצמי? אני מורה לחינוך מיוחד, סגנית מנהלת בית ספר לחינוך מיוחד בחולון, מתמחה בניהול, בהובלת תהליכים חינוכיים וחברתיים, ליווי צוות וייעוץ ארגוני. אפי פנתה אליי, באמת הציעה לי את התפקיד, ונראה לי שאני יכולה להתאים, ואם אני יכולה לתרום, אני מאוד אשמח. לתרום לקהילה, לתפקיד כזה. אפשר להמשיך. מאיה נתקע, אז נקליטה. אחלה, אנחנו עוברים לאריאלה, שומעת. זה מצחיק, אתם שומעים אותי? כן. זה מצחיק קצת לספר על עצמי, אחרי כל כך הרבה שנים שאני בקיבוץ, אבל מילא. כשפנו אליי להציע מועמדות לוועדה הזאת, אני שמחתי מאוד, זה עורר אותי מאיזה שנת דובים ארוכה, ואני חושבת שהוועדה הזאת היא ועדה מאוד מאוד חשובה, ואני שמחה להיבחר ולהשתתף בה. אמנם כל השותפות שלי יכולות להיות בנותיי,
אבל אני בטוחה שאני אסתדר איתן מצוין. זהו, אין לי מה להגיד יותר. כתבתי בקצרה את מה שעשיתי בחיי בקיבוץ, וזהו זה. בסדר, קודם כל למען ההגינות אני אגיד שהסרתי את מועמדותי מ נציגות ההנהלה העסקית, למרות שהופעל עליי לחץ בשל היותי אישה, לא חושבת שזה מספיק, שזה קריטריון מספיק כדי שאני אשם, יש שם מועמדים טובים ממני, ובחרתי להתמקד בנוסף לדברים אחרים שאני עושה היום בקיבוץ, ומה שיש לי, אני מאמינה, יתרון יחסי. אני יועצת חינוכית כיום בבית ספר לנוער בסיכון בבית שמש, עובדת כרגיל לשמחתי ולא בזום. נשואה לעומרי, כמעט 25 שנה, שלושה ילדים, עידו בשנת שירות, נועם ורועי בצפית, בזום יותר נכון. זהו, לאורך השנים גם ראיינתי בתור מי שניהלה פה את הבלתי פורמלי, וגם כיום מראיינת מטפלות פוטנציאליות, מטפלות רגשיות ואנשי צוות, אני חלק מצוות הנהלה כיועצת. אני מקווה שהניסיון שלי בעבודה עם אנשים ייתן לי אפשרות לתרום גם בתחום הזה, לעזור למאיה, שהיא מדהימה, תודה מאיה, על ההצטרפות שלך לקהילה שלנו, לבחור את האנשים המתאימים לכל מיני תפקידים בקהילה. תודה. ואחרונה חביבה אפי שהצטרפה אלינו. אפי ככה כל מועמדת קיבלה במה להציג את עצמה קצת מעבר למילים שכתבתם, ואנחנו נפיץ אחר כך לטובת מי שלא נמצא. אוקיי, אז אלן, מי שלא מכיר אותי אז לא נראה לי שיש כאלה, אבל אפי, אריאל אילה, ואני גרה בקיבוץ כבר 3 שנים, אנחנו חברי קיבוץ, גרים בשכונת לטרון ד'. אני מתעסקת בעולם משאבי אנוש כבר יותר ממשהו כמו 25 שנה, זה רק משקף את הגיל שלי. בעצם מתעסקת בכל עולמות משאבי אנוש, אם זה גיוס, ואם זה כל, מגיוס ועד פרישה, כל תהליכי משאבי אנוש, הייתי 15 שנה בבזק, ניהלתי את אגף פיתוח משאבי אנוש והדרכה, ואחר כך הייתי מנהלת אגף משאבי אנוש של עיריית רעננה. היום אני מנהלת את המרכז למנהיגות ופיתוח ארגוני בבנק הפועלים, ומובילה תהליך שינוי מאוד גדול בבנק. הבנק עובר טרנספורמציה מאוד מאוד גדולה. זהו, אני פה, אני חיה פה, וחשובה לי הקהילה, ותמיד שמחה, אני כל השנה האחרונה בעצם הייתי שותפה בוועדת האיתור, יחד עם קיש ואופר פוקס ו... עוד קבוצה גדולה שאני לא זוכרת את כולם, אבל בעצם בחרנו את מנהל הקהילה ובחרנו את המנהל העסקי ובחרנו את מאיה, היו כמה תפקידים שהייתי מעורבת בהם. אני חושבת שיש לי את היכולות הטובות בתחום הזה, ובעיקר המון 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 ניסיון באבחון של אנשים ובהתאמה שלהם לתפקידים, ואני בכיף עושה את זה, מוכנה לתרום את הידע והכישורים שלי לטובת הקהילה. זה. טוב, תודה רבה, בהצלחה. ובעצם יש לנו 4 מועמדות, זה אומר שגם כל 4 יכולות להיבחר בקלפי. ואנחנו ככה, התהליך בקרוב בקלפי קרוב. ויש לנו חוב אחד אחרון מתהליך קודם שעדיין לא הגענו לבחירה שלו, של הנהלה עסקית, שגם תהיה בקלפי הקרובה הבחירה. יש לנו את חיים שלא יכל להציג את עצמו בפעם הקודמת, אז הוא יהיה שמח ככה גם להציג את המעמדות שלו להנהלה עסקית.
חיים, בבקשה. אפשר? שומעים אותי? האם שומעים? שומע, עבור. ערב טוב לכולם. לא הצלחתי להציג את עצמי כל כך פעם שעברה בגלל שהיא פרוצדורה שעברתי, וחשוב מאוד היה לי לעשות את זה. כפי שכמעט כולם יודעים, אני מנהל את ענף בעלי כנף בנחשון, ואני בעסק הזה למעלה מ-30 שנה כבר. מעבר לזה, אני עם תואר BA מנהלים, לימודי בעלי חיים, כל מה שקשור לחקלאות. אני מנכ"ל חברת א' בר היום, שהיא בעצם חברת אינטגרציה לגידול העופות הכי גדולה בארץ, היא שייכת לאמבר, מי שמכיר. אני חבר בהנהלה עסקית כבר כמה שנים, תמיד קשור לכל מה שקשור לפיתוח בנחשון ברמה העסקית. אני יושב גם בדירקטוריונים שונים, אם זה באמבר, בהנהלה הפעילה של אמבר, או בעוד כמה מקומות אחרים. אני חשוב מאוד להיבחר להנהלה העסקית, להמשיך את הדרך. אני חושב שאנחנו בשנים האחרונות הבאנו את נחשון למקום טוב בכל העסקים. חשוב לי מאוד להמשיך ולתרום שם. גם חשוב, אני חושב שאחד נקרא לזה היום לפחות, שני העסקים הכי גדולים בקיבוץ, שאחד מהם זה בעלי כנף, מי שלא יודע, וחשוב, אני חושב שחשוב מאוד שאני אשב כנציג בהנהלה הזאת. זהו, אם יש לי מישהו שאלות, אני בכיף. אני רוצה רגע לשאול שאלה את חיים. בדומה לפליקס, השאלה שפוגל בעצם שאל את שי, אבל יותר את אימא לפליקס, האם אין ניגוד אינטרסים שמישהו שמנהל או שותף לאחד העסקים בנחשון יושב בהנהלה העסקית, האם אין כאן קושי של תואר מידות, לקדם את הענף הזה יותר מאשר אחרים. השאלה שנשאלה בשבוע שעבר הייתה בעניין זה שפליקס גם בדירקטוריון של ערן. לא שאלו את פליקס את זה, זה העניין. שאלו את שי. את שי, כן, בגלל שהוא יושב גם בדירקטוריון של ערן. אני לא יושב בדירקטוריון. לא, פליקס לא יושב בדירקטוריון. לא, לא, בסדר, תיקנתי, שי, ערב טוב. ערב מעולה. תיקנתי, אתה יושב בדירקטוריון של ערן, והשאלה נשאלה, שאלו אותך בעניין הזה שאתה גם דירקטוריון וגם בקטע של העסקית. אני בכלל לא בתמונה הזאת, חברים, אני לא יושב בדירקטוריון של ערן, ואני מציג את עצמי להנהלה העסקית בלבד. אני מדברת על בעלי הכנף, לא על הדירקטוריון של ערן. השאלה שפוגל שאל את שי הייתה יותר מתאימה לשאול את פליקס. כי לשבת בדירקטוריון זה לא כמו להיות בעל מניות או שותף בהחלטות עסקית של אחד העסקים בנחשון. מישהו שיושב בהנהלה העסקית בעצם משפיע לאיזה תקציבים ואיזה השקעות יהיו בעסקים בנחשון. ובאחד העסקים אתה מאוד פעיל ושותף מרכזי. יפעת, אני לא יודע מאיפה את שולפת את האמרות האלה. אז תני לי לענות לך. בעלי כנף בנחשון מופעלים על ידי אינטגרציה בכלל. אין לי, כל ההשקעות נעשות במסגרות אינטגרציה, הן בכלל לא קשורות להנהלה העסקית, וזה עובד בצורה שונה לחלוטין. אני לא רואה פה שום סתירה בשום דבר, נהפוך הוא. הענף הזה הגיע לאן שהוא הגיע, גם כשאני ישבתי בהנהלה העסקית, והוא צמח ופרח והגיע למקום חזק וגדול מאוד בנחשון. אז אני לא חושב שיש בעיה. לא קבעתי משהו, חיים, שאלתי בתור מי שלא מבינה מספיק. אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו בנושא. אני חושב שחשוב מאוד שאנשי מקצוע מנחשון, אנשי מקצוע מנוסים, ישבו בהנהלה העסקית, וזה דברים לזכות הנושא של חיים. חיים הוא כרגע מהבולטים מאנשי המקצוע בנחשון,
הענף שהוא מנהל בהיקפו יותר גדול מההיקפים של קיבוץ נחשון. הניסיון הכלל ארצי שלו והמקומי חשוב מאוד בנושא, ואני לא רואה שום סתירה בעניין שרכז, גם אם הוא היה רכז ענף בשטח, שמעשה מי שהזין טוב הוא לא רכז ענף בשטח, הלול שלנו הוא באינטגרציה. האינטגרציה מנהלת אותו לא קיבוץ נחשון. קיבוץ נחשון מקבל חלק חלק מסוים מההכנסות. וחשוב מאוד ש... ובלי קשר לזה, אם היה לנו, אנחנו היום קיבוץ מצומצם ענפים, היו רכזי ענפים, אנשים בעלי ניסיון, חשוב שישבו בהנהלה העסקית. תודה. דברים, אם אין עוד התייחסויות, אז קודם כל אני שוב רוצה להודות למועמדים והמועמדות השונות והשונים. יש לנו ראש מפלגת העבודה החדשה, צריך לדבר בשני המינים, שני המגדרים. אז תודה רבה לכולן ולכולם. אמרתי את זה בפעם הקודמת, אני מאוד שמח על רוח ההתנדבות ועל הרצון לקחת חלק. אני חושב שיש הרבה מאוד משימות בנחשון, זה חשוב שיהיו אנשים טובים שיציגו את עצמם, גם אם זה כרוך בלהיבחר בקלפי, עושים את הצעד הזה, אני חושב שזה נותן הרבה מאוד לקיבוץ, וגם לחברים עצמם. אז תודה למאיה שניהלה יפה את התהליך, והצלחה לכל המועמדות, לחיים גם שהציג את עצמו היום. אני רוצה, בעזרת אופר נאור, שהכין את הדפים וקיש, רק לעבור, יש לנו מספר נושאים שהגיעו בימים חמישי ושישי הקרובים לקלפי, אז חלק מהם כבר עשינו את השיחות קיבוץ כבר לפני שבועות מספר, אז רק כדי שזה יהיה מול העיניים, זה כמובן גם יגיע בצורה מסודרת, אופר יפרסם את זה, ואפשר יהיה לשאול את חברי הוועדה. הנושא הראשון, כבר היה די מזמן, הצגנו את חברי ועדת הבעלי צרכים מיוחדים, ההצבעה היא על כלל הצוות, דיברנו על זה כשהצגנו, בעד ונגד, מאוד מאוד פשוט, כמובן רוב רגיל מספיק, תודה רבה לחברים שהציגו את המועמדות, לצוות הבאמת חשוב הזה. החלק השני להנהלה העסקית הוא למעשה מחולק לשניים, כזכור, ניתן לבחור שישה מועמדים שהם חברים ותיקים, אז ישנם פה את שמות המועמדים, זה פשוט זולג לדף הנוסף, אבל אלו רשימת החברים הוותיקים, בנוסף לאלו שפה בדף הזה. ניתן לסמן עד שישה מועמדים, אם מסמנים פחות זה גם בסדר, וכל מועמד שמסמנים זה נחשב את הצבעה בעד, ואם לא מסמנים זה נחשב נגד, ובהתאם לכללים, ממונים שישה חברים ותיקים להנהלה הכלכלית. באותו אופן גם ההצבעה לשני חברים חדשים. שוב, זה כתוב גם, אם מצביעים זה בעד, ואם לא מצביעים ומדלגים זה נגד, כדי שניתן יהיה לספור את הקולות. צוות משאבי אנוש, דיברנו היום. יאיר? כן, בבקשה. יש לי שאלה, אם לא מצביעים בעד, זאת אומרת, יש איזה מצב שמישהו יכול לא להיבחר, איך זה עובד מבחינת מספר? צריך מינימום? צריך מינימום. אם אני זוכר נכון, קבענו 20 אחוז, ואני יכול לבדוק, תכף אני יכול לבדוק את זה. אני אפרסם את זה, אני לא זוכר בדיוק, יש גם מינימום מסוים באחוזים, וגם מינימום מסוים במספר המצביעים. תכף אני אבדוק, אני אציג את אופר, אתה זוכר? אני אבדוק את זה. אני לא זוכר, אני צריך לבדוק. זה מופיע בנוהל, אבל אין בעיה, אנחנו נשלוף את זה תכף ונציג, יש גם וגם. זה מינימום די נמוך, כלומר זה אמור להיות בסך הכל, אמורים לאייש את הוועדות. אבל תכף אנחנו נציג גם תשובה לשאלה הזאת. הנציגות שלנו לצוות משאבי אנוש, אז ניתן להצביע לכל הארבע, וכמו שמאיה אמרה, כל הארבע יכולות לכהן בוועדה. התקציב או התוכנית העבודה נהוג לחלק לשניים, על החלק המוניציפלי רשאים להצביע גם בני ובנות הרשות,
ועל שאר החלקים חברי הקיבוץ. גם בהצבעה בעד ונגד, זה מאוד פשוט. ואופר, שכחתי משהו? לא. לא. אז תכף אני אפרסם. האחוז לבחירה של החברי ועדת נעת עסקים זה 25% לפחות. זה 25% ו-40 מצביעים, אם אני לא טועה. אבל אין בעיה, אנחנו נשלוף את זה ונפרסם. אם אני לא טועה, זה הרף המינימלי, 25 מצביעים ו-40%. זה מופיע בנוהל בחירת ממלא תפקידים באחד הסעיפים. אז זהו, אני חושב יום גדול לדמוקרטיה, יומיים גדולים, חמישי ושישי, ותנהרו באוטובוסים. אם יש קושי, יש חברי ועדת הקלפי עומדים לרשותכם, כיש ממקום מושבו בביתו מסייע לוותיקים, אופר, וכל מה שצריך אנחנו עומדים לרשותכם. זהו, שיהיה בעצמך. הקלפי הידנית תהיה פתוחה מן 10-12, ביום שישי. כן, אנחנו נוציא הודעה מסודרת גם בעניין הזה, יש חלון זמן שמיועד להצבעה ידנית, יכולים לעמוד בקשר עם חברי הוועדה, נדאג שכולם תהיה להם את הנגישות להצביע. שימרו מרחק, לא רק בכביש. בדיוק, בימים אלה, ברוח הימים האלה, תשתדלו להצביע דיגיטלית, רק מי שלא יכול שיבוא לקבל... מה החלוקה שמי מותר להצביע איפה? זה לא היה לי ברור. ההצבעה מקובלת בנחשון, בגדול כולם מצביעים על הכל, יש את הנושא של התקציב המוניציפלי וניתנת הזכות גם לבני ובנות הרשות, כלומר לבני הזוג. מה זה בני רשות? בני הזוג שאינם חברים. הם יכולים להצביע גם? על החלק המוניציפלי של תוכנית העבודה. אבל לא על נכון, לא על שאר הסעיפים. לא ידעתי שהם יכולים להצביע בכלל. כך נהוג. אז תודה רבה, וערב טוב לכולם. ביי, ביי.